המשלוחים החיים זה בעצם פרקטיקה מאוד מאוד קשה ומזעזעת שבמהותה היא נועדה להביא עגלים וטלאים חיים לארץ. קודם כל, תנאי תברואה מזעזעים. הם שוחים שם בחרה של עצמם, בשתן של עצמם. זה יצור חי. כמו שאנחנו לא רוצים שיעשו את זה לכלבים שלנו, לחתולים שלנו, לילדים שלנו, אותו דבר, זה ילד שלי מאחרת. מאז שנת 2011, אנחנו עדים לעלייה של פי 5 בכמות של העגלים והטלאים שמביאים לארץ. פי 5, זה פשוט מספר מטורף. יש עגלים שנשלחים מאוסטרליה ומאירופה לישראל רק בשביל להישחט פה. בעצם כשאפשר לקנות בשר לא טרי, שפשוט לא עוברים את הסבל הזה. לא צריכים להסיע אותם. כן, לא צריכים להסיע אותם, בדיוק. פנינו למשרד החקלאות עם עשרות תלונות של מקרים מזעזעים שקרו במשלוחים החיים, תאונות, צפיפות מזעזעת, לפעמים הם מחזיקים אותם בנמל שעות ארוכות לפני שפורקים אותם, והפריקה נערכת עם שוקרים, עם מכות. נגד משלוחי המוות, נגד סבל לבעלי חיים. מי שאוהב בעלי חיים פה? משלוחי המוות, אתה בטוח שמעת מה קורה היום בתעשיות? איזה אני פחות עושה לי טוב, אני יודע. לא. אני אוהב לראות את הדברים הטובים מהפני השטח. אני לא אוהב לראות את הפרוטקטים. אנחנו הטובים. אנחנו, תהיה אחד מהטובים, אחי.